שלום וברכה עם ישראל היקר. ברצוני לפנות אל הלב שלכם ולספר לכם דקה את הסיפור שלי. אני ילד במשפחה חרדית, מרובת ילדים, עם חלומות גדולים להתגייס לצבא ולשרת את המדינה בשירות קרבי ומשמעותי. למרות כל הקשיים מבית ומחוץ, הצלחתי והתגייסתי, עברתי את המסלול בהצלחה. כשהגעתי לפעילות מבצעית, נפצעתי פציעה קשה, מה שהצריך אותי להשתחרר משירות קרבי ולעבור ניתוח מסובך עם פלטינה ביד. בצר לי הגעתי הביתה ולא יכולתי לעזור לאמא בגלל שאני הייתי פצוע ביד בגלל ההגבלה. אני מגיל מאוד צעיר, 14-15, עבדתי בשתי עבודות כדי לעזור לאמא, כי אבא עזב בגיל מאוד צעיר, השאיר ילדים קטנים בלי מזונות, עם חובות ענקים, עם בית שנלקח על ידי כונס נכסים. בצר לי פניתי לרבי דוד אבוחצירא, והוא אמר לי להתחתן. חרף כל החובות הגבוהים מאוד שלי ושל אמא. לקחתי את ההחלטה והלכתי וניסינו באמת לעשות הכל כדי שלהוציא את החתונה לפועל. כמה חודשים לפני החתונה תקפה אותי מחלת מעיים מאוד קשה, שהטיפול בה הוא רק על ידי תרופה שלא ממומנת בסל התרופות, בעלויות מאוד מאוד גבוהות. אין לי את האפשרות לממן את התרופה ולהשתקם, ואפילו לא לחשוב על לעזור לי עם החובות העצומים. אני רוצה לבנות ולהקים את הבית שלי בעזרת השם ולהשתקם בבריאות. שימו לבכם עם ישראל היקר, לחייל שניסה ועכשיו ברוח התקופה וכל כך חשוב עם ישראל לעזור ולהתאגד אחד בשביל השני. אני רוצה להקים את המשפחה שלי, רוצה להשתקם ולעזור לאמא. שימו לבכם עם ישראל היקר, תודה רבה.